הנקה לפעמים נתפסת כפעולה שנולדים איתה, אך לא כך הדבר. נשים רבות מגלות אחרי לידה שזה הליך בכלל לא פשוט. אז למה להתאמץ? מה היתרונות של הנקה? אנחנו רוצים לברר את זה עם לירז מסילתי, שהיא מדריכת הנקה. שלום לירז. שלום שירה. מה היתרון הכי בולט של הנקה? אני נוטה להפריד בין יתרונות של ההנקה ליתרונות של חלב אם. אני חושבת שחלב אם יש לו יתרון אחד ועיקרי, שהוא מותאם לצרכים של התינוק, לצרכים ההתפתחותיים של התינוק. והיתרון העיקרי בהנקה הוא החיבור בין האם לתינוק. ההפרדה הזאת היא מעניינת, כי אני לא גדלתי על חלב אם, ואני בריאה לגמרי. זאת אומרת, היום הפורמולות, וגם אז היו כנראה לגמרי מתקדמות, ויודעות לתת לתינוק את מה שהוא צריך. אז מה כל כך חשוב בקשר הזה, שמתרקם כשהתינוק נח על שד אמו, שלא יכול להתרקם כשהאם סתם מחבקת את התינוק במהלך היום? קודם כל, ההנקה, אם אנחנו רוצים ואם לא, גורמת לאמא להחזיק את התינוק שעות מרובות יותר במהלך היממה. זה אומר, הנקה נמשכת פחות או יותר, זה מאוד אינדיבידואלי, אבל ההנקה יכולה להימשך בין 20 דקות לשעה. וכשאנחנו עושים מה שנקרא היום בייבי לד, שהתינוק מוביל את ההנקה ואנחנו נותנים לו לינוק מתי שהוא רוצה, אז מה שקורה זה שהתינוק ינק בערך כל שעה וחצי שעתיים, במהלך 20 דקות, חצי שעה, 40 דקות. עכשיו, עם פורמולה, אנחנו מאכילים, האכלה היא מאוד מהירה, היא בערך 5 עד 10 דקות. הפורמולה מאוד מעייפת את התינוק, וזה אומר שהוא הולך לישון אחר כך בערך ל3 שעות. זה אחת הסיבות שזה גם מאוד נוח להרבה אמהות, כי התינוק ישן, הוא יותר נינוח, הוא מלא יותר, לחלבון הפרה יותר קשה להתנקות מהגוף, ולכן הוא מכביד יותר על המערכות שלנו, ואז התינוק ישן יותר, במהלך זמן ארוך יותר, ממושך יותר. אז זה דבר אחד. בקבוק, כל אחד יכול לתת לתינוק. אם סבא וסבתא נמצאים, אז, והם רוצים גם לקחת איזשהו חלק ברכש החדש הזה, אז הנקה זה משהו ששייך רק לאמא. ולכן אני אומרת ליולדות שאני מגיעה אליהן הביתה, אם יש יותר מדי רחשים בסביבה, זה דבר שהוא רק שלך. אף אחד לא יכול להניק אותו במקומך, כולם יכולים לקלח אותו, להחליף לו וכו'. ואם הוא מקבל תמל או כל תחליף אחר, אז גם אפשר להאכיל אותו במקומך. יש שמועה שהנקה מרזה, זה נכון? לא בהכרח. הנקה שורפת יותר קלוריות, אבל אנחנו גם צריכים לצרוך קצת יותר קלוריות ממה שאנחנו צורכים בדרך כלל, ולכן לא הייתי אומרת שהנקה מרזה. יש כאלה נשים שמרזים אחרי הלידה בזכות ההנקה, ואני גם שומעת כאלה שלא, שלהפך דווקא. להפך, כן. תגידי, אם אישה תכין את עצמה מראש, תקרא על הנקה, תתאמן עם בובה, זה יעזור לה אחר כך כשיגיע התינוק האמיתי לעולם? אני חושבת שכן. יש היום הרבה מקומות שעושים ממש סדנאות של הכנה להנקה. אני מאוד מאוד ממליצה על הסדנאות האלה, מכיוון ש
אנחנו מקבלים ככה ידע יותר בסיסי וטיפים מאוד ספציפיים לגבי הימים הראשונים של ההנקה, ואפילו יותר מזה השעות הראשונות. ההכנה הזאת היא מאוד חשובה, כי אנחנו מקבלים בימינו המון המון אינפורמציה מכל מיני מקומות, לפעמים אינפורמציה מוטעת, וחשוב לקבל את הידע הזה מבעל מקצוע, ולהבין איך אנחנו פועלים בשעות הראשונות על מנת למנוע קשיים בהמשך, כי יכולים להיווצר קשיים. בעבר היינו יותר שבטיות, אז ראינו יותר נשים מניקות, ראינו את האימהות שלנו, לא אני ראיתי, אבל בוא נגיד שדורות קודמים ראו את האימהות מניקות, ראו את הדודות, השבטיות הזאת מאוד עזרה להם לדעת יותר. היום זה לא כל כך קיים, ולכן אני חושבת שקבלת מידע מבעל מקצוע מאוד חשובה ומאוד יכולה לעזור. תודה רבה לירז מסילתי.